יוצא ישראל לסין ועל ההיבטים האחרים שהיא נתנה, במיוחד למקום של האוניברסיטה שלה בעשייה של בתחומים מסוימים בין ישראל וסין. ואני עכשיו נותן את הבמה למתן וילנאי. אם אתה רוצה סקייפ, אנחנו נסדר את זה. איך ארור הסקייפ הזה, ארור הוא היה. אין, זה הסקייפ שלך. אין לי אין, לא אמרת לך. צהריים טובים. אני בחרתי לא לתת סקירה סדורה, אלא לדבר על מדיניות החוץ הסיני בנקודות. מה זה הרע הסיני? בטנקים אני רגיל שיש את הרע הזה, זה הרי קמפורט. מה שהיה בסקאק זה לא היה. אנחנו יכולים לדבר על מדיניות החוץ הסינית ולנסות להבין מי מייצר אותה. האם משרד החוץ הסיני, אולי משרד החוץ של המפלגה, אולי השר שמופקד על שניהם, אולי השביעייה העומד בראשה, נשיא סין, מי בעצם מייצר את מדיניות החוץ הסינית? שאלה בפני עצמה, תשובה לא פשוטה, נדמה לי שהתשובה היום היא מאוד ברורה, זה הנשיא הסיני, שי ג'ינפינג, אבל זה לא דבר שהוא מובן מאליו, והיו תקופות שזה היה גם אחרת. או אפשר לדבר על התלות של סין באנרגיה, אנחנו כולנו מדברים על סין ואנרגיה של המזרח התיכון, 60% הוא אנרגיה הסינית מגיעה מהמזרח התיכון. יש צינורות אנרגיה ענקיים שמביאים אנרגיה לסין מהרפובליקות של מרכז אסיה, של ברית המועצות לשעבר. תלות מוחלטת בשיט הבינלאומי להביא אנרגיה לסין. ולכן גם כוח משימה סיני של הצי הסיני יחיד במינו מול חופי סומליה על מנת ללחם בפיראטיות עם כל המעצמות שנמצאות שם גם. אמריקאים, אירופאים, כולם נמצאים שם. והקמת הבסיס בג'יבוטי, שזו פעם ראשונה שסין מקימה בסיס מעבר לים. כשאני אומר פעם ראשונה, זה רק ב-4,000 בשנה האחרונות. לפני זה אולי זה היה. אין בסיסים סינים מעבר לים. לא כמו המעצמות הקולוניאליות האירופאיות או ארצות הברית של אמריקה. זו תופעה ייחודית בפני עצמה. הם נמצאים שם עם יפנים, עם צרפתים, עם אמריקאים, עם אחרים, בסיס לוגיסטי לחלוטין, רק לוגיסטיקה. לא בסיס צבאי חס וחלילה, או בסיס של הצי. גם על זה אפשר לדבר. והבסיס הזה, מי שבקיא, שומע גם את, אם הוא לא רואה, הוא שומע גם את המזרח התיכון, מכל בחינה שלי. אפשר לדבר על זה. ואפשר לדבר על המדיניות מול ארצות הברית. נגדיר את זה מאוד בעדינות, אולי חוסר ניסיונו של הנשיא האמריקאי גרם לכך שהוא דוחף את סין למרכז המפה העולמית. הוא מכריח אותם להגיע לעמדת הנהגה בעולם. הוא לא משאיר להם ברירה בכלל. ואם ציפינו בזמנו, וגם בחדר הזה דיברנו על מלחמת סחר סין ארצות הברית, לא מלחמה ולא סחר. ופתאום הכל נראה אחרת. האם הסינים מצוידים בכלים כדי להיות מעצמה מובילה בעולם? להחליף את ארצות הברית של אמריקה? יש הרבה דיבורים כאלה על המזרח התיכון ועל העולם בכלל, אבל המציאות חזקה יותר מהכל. ואפשר לדבר על צפון קוריאה. צפון קוריאה, לנו הישראלים, זה המגרש של הגדולים.
זה מאיים על שלום העולם. אנחנו במגרש של הקטנים, במזרח התיכון, וצפון קוריאה מהר מאוד מתברר שבלי סין אי אפשר לעשות שם כלום. לא מבחינה דיפלומטית, לא מבחינה צבאית, כלכלית, משום בחינה. ועל פי הסינים יישק דבר, ולא מישהו אחר. ואז מהדיבורים הגדולים שלפני, אתה יודע שאחרי פגישה או שתיים, הכל נראה אחרת, ומקומה של סין הוא ברור ומוגדר בצורה חד משמעית בנושא הצפון קוריאני. ואפשר לדבר על האי די אילו, שמעת את זה כאן מהפרופסורית יותר מפעם אחת, על One Belt One Road, ועל הבנק ה-AAB, שעוד מעט נשמע את יואל שיפרט לנו על התופעה הזאת, ואיך אנחנו הצטרפנו לבנק הזה ברגע האחרון, כמעט במקרה, בין 57 המדינות המייסדות של הבנק הזה, שתוך זמן קצר, אם לא, ויואל בקי ממני בזה, יהיה הכוח הפיננסי המרכזי בעולם. יותר מהבנק העולמי ויותר מכל גורם אחר. רק בגלל ההשקעה הסינית בדבר. שזה עולם בפני עצמו גם כן, וגם בנושא הזה, השמיים עם הגבול. ואפשר לדבר על עוד הרבה נושאים אחרים של סין במזרח התיכון, ואין ספק שהיא נשאבת פנימה לתוך המזרח התיכון בצורה גלויה, בצורה נסתרת, שאלה של זמן, שיהיה הרבה יותר גלוי והרבה יותר ברור. כך שאין ספק בכלל, במקומה של סין בכלל, אנחנו עוסקים בזה גם ביום הזה ועוסקים בזה באופן שוטף, ובעיקר סין במזרח התיכון, ואני מסתכל לדבר אחד. בעוד 3 שנים, ב-2021, ימלאו 100 שנה למפלגה הקומוניסטית הסינית. מ-1921 בשנחאי, שם זה התחיל. עד היום הביטן הזה מופיע שם בצורה כזו אחת ואתה יכול לראות אותו. המאה השנה האלה זה גם שנה אחת לפני סיום תפקידו האמור של הנשיא שי ג'ינפינג שמסיים ב-2022. 10 שנות שלטון, מ-2012 עד 2022, יש יותר מרכילות אחת שכנראה זה לא יקרה, אבל זה רכילות, אי אפשר לדעת. השיטה היא מוגדרת בנובמבר 2022, הנשיא שמסיים את תפקידו. יש פה תאריכים שמצטלבים ביחד, שלוחדים נמצאים מאחד על השני. צריך לסתכל מה יקרה עד אז. כי הסינים יודעים להעריך היסטוריה, הסינים יודעים להסתכל על תאריכים, והסינים יודעים להסתכל על תהליכים. דברים שאנחנו פחות מורגלים בהם. ויכול להיות שעד אז נגלה גם דברים חדשים במדיניות של סין בעולם כולו, בעיקר שהם מתחפים קדימה על ידי המעצמה הגדולה ביותר בעולם, ארצות הברית של אמריקה. וכל הנושא של דרך המשי, שזה הצהרה של הנשיא ב-2015 נדמה לי, שם זה התחיל, וכל הנושא שנמצא מסביב יכול להביא דברים חדשים, וזה מצביע על דבר אחד, כי אנחנו הישראלים האלה תמיד שואלים, אז איזה פרויקטים יש? השיטה הישראלית הזאת, איזה פרויקטים יש? למה פרויקטים זה הדבר הכי חשוב? פרויקטים זה באמת הדבר הכי חשוב, בנו את גשר, בנו את מסילה, פתחו את נמל, בגרדה או משהו כזה, זה הדבר הקובע? עצם זה שמדברים על זה, עצם זה שכל עולם עוסק בזה, עצם זה שיש מערכות שלמות שמכוונות לעניין הזה, קודם כל זה מצביע על האספירציות הסיניות, מעבר לכל. ולכן הדיון הקבוע עם עוצמה כלכלית תהפוך להיות גם עוצמה אסטרטגית או גיאופוליטית או לא, ומקשיבים לסיני כזה או לחוקר אחר, בסוף אילו, זה ההוכחה הברורה ביותר לכוונות שלהם. ואין דבר יותר מדאיג מההבנה שלא מדאיג, אין דבר יותר מובהק מהכוונה הסינית להיות גורם מרכזי בעולם.
וזו התופעה שאנחנו נמצאים בה היום. הייתי אומר ששתי התופעות המרכזיות בעולם הגיאו-אסטרטגי היום זה סין, עלייתה למעלה למול ארצות הברית, והמדיניות של טראמפ הפכה את זה לדבר מובהק, והדבר השני זה הטרור האסלאמי העולמי, הרדיקלי העולמי, שכולנו סובלים ממנו, סין סובלת ממנו גם כן. אלה שתי התופעות המרכזיות שהעולם היום חווה אותן בשלהי המאה ה-21. תודה רבה לכם.